יובל, שיפט ימני ואלט ו-H, אתה יכול להנמיך תאורה עם קונטרול את המגביר. אמרת 303, לא? 303. מה התדר השני? 133. תוודאו שיש לכם TGP, פצצות, טילים ו-Night Vision. נטוס בטרייל, הכי נוח לדעתי, אחד אחרי השני. שימי עכשיו שלח לי הודעה, אז אולי תצטרף, אבל בואו נמריא בינתיים. פיליפ, אתה מוכן? אוקיי, אני בודק את TGP. רק תתבקשו, אתה יודע, יש אותו. תזכיר לי מפסקים, מה אני צריך לעשות פה? צד ימין, ימין לסטיק, תרים את המפסק הימני, משמאל ה-SR. הרמתי, לאן? לקדים עד הסוף? או לבן? כן, נושא אחד למעלה, במקום לעוף. זה בצעתי מזמן? זהו, מספיק? אוויר קרקע, תוודא ש... לא, אין לי, אה, הנה, TGP עכשיו נדלק. כבר בטח המריאו. תזכיר לי את הכוח של זה? את הכוח רעת לילה? זה Alt ו-Shift או Control ו-Shift? יש לי גם פצצות, למה זה? כן, אנחנו הולכים להפציץ את ה... אם יש מטוסים בחטאים, אנחנו צריכים להפציץ אותם. הבנתי, טוב. אני מתקדם קדימה, שיהיה לו מקום שלא יעבור אותנו פה. אתם ממריאים? מחכים לך. אוקיי, קשר אין אתכם, אני כבר מגיע לכם. שימו לב, אם אנחנו מעל 500 רגל, אז יבואו מטוסים. אוקיי, אחד מריץ. טיים. שלוש מריץ. אמרי לי ב-290. לך שמאל. Altitude.
לוקי, באתי נ' צדיק 2? נ' צדיק 2, כן. פיליפ, תהיה מאחורינו. אלטיטיוד. אחד אחר. אוקיי, שמאלה חזק, עוד שנייה. שמאלה חזק. לא לדאוג. מדליק את המאסטר ארם. אני אסרוק את החלק הכי רחוק של הבסיס, אתם, יובל, את המרכז של הבסיס. פיליפ, אתה את הקדימה הכי קרוב אליי, בסדר? מאוד קיבלתי. תסתכלו על מצב המסלולים, אם יש מטוסים. מה יש לבסיס? אוקיי, עובר לנו צדיק 4. אפשר להתחיל לטפס לגובה 15, מי שהגיע לנוצת כ-3. עלית לטפס? מזה שתי נקודות על האף, לא יודע מי זה, אולי פרנדלי, אולי לא. שתי נקודות מהמטרות? שתי נקודות על האף מזה. אמיר, אתה יכול להתחיל לטפס, אני רואה. כן, אני לוקח את הרחוק. עשרה מייל, מיג 23. פוקס 3, 11.5 מייל, לוקח שמאלה. יש לך כבר איומים? כן, כנראה טיפסנו מוקדם מדי. אני רוחם עליך לא מצליח לנעול. טוב, אני עוזב אותו באלגנטי, אתה רוצה להילחם איתו?
אתה מסתדר? אוקיי, קשר אני בסיס חטאי. שלושה מסוקים מסוג מ-24. יש פה מטוס תדלוק במסלול 04. ויש ארבעה מטוסים בחנייה. מגיע לנו צדיק 4. תגיע לנו צדיק 4, כי אני לא רואה פה שום מטוסים באזור. תגיע ל... רוץ, קבל ספייקים. אוקיי, 4 מטוסים מגיל 29, צריך לתקוף אותם על המסלול. יש לי בשש. הם כבר הוצפו, אמיר. לא, לא, יש עוד, יש. אני בנמוך. אוקיי, יש מטוס מפציץ אחד. תוריד את המטוסי תקיפה, ירוץ מגיל 29 שבחנייה. אוקיי. אני לא, יש לי מטוס על השש. אמיר, קבל בנקודת 4, הכל הופצץ, יש רק מטוס תובלה על המסלול. להוריד אותו. לא, רק המטוסי קרב שליד העשן. אז אין אותם שם. אמיר, קבל, אני מעל... אתה רואה אותם? כן. אנחנו נוריד עם פצצות או עם מה? כן. אם אתה לא רואה, תעשה חיפוי אוויר אוויר, יש פה מיג 31. אתה התרסקת או שאתה התחלת מהתחלה? אני הולך לתקוף עכשיו. אני הולך לתקוף, אני אעשה כיפוי. אני לא רואה אותו. אני בא לצאת כשרה, אני רואה אותו.
מי קצת מציק לי? מיגוד רחוק. אוקיי, יש לי 6 מיג 23. יש מתוקים בחנייה פה. אוקיי, יכול לתקוף אותם. מי עבר אותי עכשיו? נכנס תקיפה. יוצא. יש לי... אתה מוציא נורים? כן. נסיעה אף אחרון, ונמשיך לנו צדיק 5. אוקיי, אני מסתכל עוד פעם לראות אם יש עוד משהו על המסלול שפספסנו. אין בעיה. נכנס ל-CIP גם לחניות שם של מסוקים. לא, לא צריך מסוקים, לא צריך לתקוף מסוקים. אין, המסלול נקי, אין כלום. דרגתי. נון צדיק 5? חיובי. רגע, אני אעשה סקרין שוט של... שמרו לדלק. יצאנו ל-5? 3 מתחיל לזוז לכיוון 5. 1 ל-5. 6 עדיין, איזה... עושה ג'טיסון. יצאנו ל-5? כן, כן. 5 דקות משם. אם הוא יפיל אחד מאיתנו, פשוט תחכו בחניה בסלוט הבא. היה פיצוץ חזק עכשיו, מה זה? יובל, אתה בסדר? אני אחריכם, אני יכול לזרוק פצצות, אני לא צריך אותם, כן, נכון? כן, כן, כן. וגם מחלי דלק, נכון? הכל, תעשה ג'טיסון. בוצע. אמיר, המשך דיווח, חצייה קו החוף. מה אתה אומר? אני 44 מייל. וואי, יש לי 700 ליברות, זה לא טוב. אוקיי, יש לנו מיג 29 מקדימה ב-RWR. אם קיבלתי. רוג'ר. רוג'ר. לוקח את הימני, וואי, איזה גבוהים הם. אני 80 מייל, לא מזהה אותם. כן, מזהה גובה 41, אני לוקח אותו עכשיו. אתה הראשון, אתה מבצע עליו? כן, 20 מייל פוקס 3, אני ממשיך לנחיתה. תהיה לבוכם עליך. אוקיי. אני
מתייחס לטיל שיריתי עליו. נעול עליו? עזוב אותו, קח את השני. שני לא מקבל. אוקיי. נועל את השני אם אתה צריך. הנה, הוא גם גבוה. פיליפ, אתה יכול לקחת את השמאלי? זה שאני נועל? יובל לוקח שני. לא, יובל עזוב אותו. פיליפ, קח אותו. תמשיך ישר. פוקס עליו. טוב. יוצא הגנתי. פלייש. יפה. יאללה, נחיתה, לי אין דלק. הוא נעלם לי. הורדתי את השמאלי. רוג'ר, נחזור לגובה דק? לא, תטוס רגיל. רוג'ר, נקודה 5 אנחנו נוחתים ומחליטים למטוסים חדשים. חיובי. רוג'ר, אני בא מהצד השני. המסלול הוא בנ"צ 5? חיובי. רוג'ר, יש לי ספייקים? תתעלם. מי זה? מישהו בא אליי מאחורה וזורק נורים, מעליי. אולי מגיל 23. אם הוא ממש מסכן, אז תתייחס קצת. לא, בארדבולר אין כלום. עבר לי מעל הראש ו... אין לי רדיו, אין לי דלק. וורנינג. אתה תצליח להגיע? אולי לנחות. רגע, יש פה עוד מסלול, אבל זה לא המסלול בקצה של העיר, זה המסלול שלנו? לא הגדול, הקטנצ'יק. הוא בתוך עיר כזה. אבל אני מתקדם. ממש בנוצר. לא גדול, הקטן? איבדתי קשר עין איתו. אז תמשיך לנחיתה. הכי חשוב לנכון. מה המסלול, 0.9? אני נוחת בהפוך, הופכי. 0.5, 0.5, 2.7? הוא עבר לי מעל הראש והוציא נורים. 2.3, 0.5. נכון? 2.7, לא צריך להיות 0.5. אוקיי. אני נוחת עכשיו 2.3 כתוב לי. 0.5 ועוד 180, זה אתה צודק, זה 2.3. אוקיי, נוחת, אגרסיבי מאוד. גם בלי גלגלים נחתתי, לא משנה. אמיר, יובל נחיתה. נחיתי אותו. יופי, תלך לנחיתה, אז זכו. מאוד. אוקיי, חזרתי, אני באינטרליק, אני מסיע למסלול הקרוב. אמיר נחיתה, יובל. כן, אנחנו מסלולים אחרים, אז נורא. בסיס אחר. אמורים לצאת ומהמסלול, לעצור וזהו. החלטתי, לא ראיתי אותך. יצאתי כי... לא נחתתי טוב.
פיליפ, מה איתך? בדרך אליכם. שלוש דקות מגיע. אמיר, יפרפת סלוט? כן, חדשות טובות, לא צריך נייט ויז'ן. יש אור. אוקיי, אז אני יוצא מהמטוס ולוקח מטוס אחר, כן? כן, זה היה מתחתיי. מסלול 2-3. נראה בסדר. מה התדר השני? 803. כן. 133, תענה לי, אתה לא עונה לי ב-133. לא שמעתי. אתה מדבר שמעתי? לא שמעתי שדיברת. דיברתי ב-133, אתה לא שומע אותי? לא. שומע אותי? פיליפ, אתה נוחת? אמיר, שמעתי את פיליפ, הוא מדבר ב-133, אתה כנראה לא בתדר 133, תבדוק את ה-SLS. אני מעל המסלול, אני אעשה גורל רונד עכשיו. לא, לא צריך להשתגע, פשוט תנחה. לא, בסדר, באתי מהר מדי, דקה. אמיר, תבדוק רדיו, אני לא שומע אותך, שומע את פיליפ רק ברדיו. שומע חלש? אוקיי, שומע אותך. מצוין. מה היה? לא יודע. קרה שהחלפתי מטוס, משהו. טוב, בטח החבר'ה הוותיקים סיימו, בואו לפחות... בוא נמריא, פיליפ יתפוס אותנו. לא, לא, צריך ביחד. אי אפשר. דקה אני בנחיתה. וואו, הוא נוחת בדיוק עלינו. לא, זה המסלול לא נכון. רק הוא נוחת מולנו? הוא נחת בסיס אחר, טוב, לא נורא. פיליפ, תנסה לבלום. בסיס אחר? בסדר, תנסה לבלום, רק אנחנו על האף שלך. מקסימום תצא הצידה. לא עלינו, לא עלינו. אתה עוצר או לא? אני אמרת, אני אמינה. אם תשמאלה. אני אעבור באמצע, סורי, טוב, ניכנס למטוס השני, נכון? כן, כן. לעשות back to spectators כדי לפרוץ את המטוס? כן, בסדר. אותם תדרים? כן, פשוט תיכנס. רוג'ר. יובל, תדליק TGP, צד ימין. אוי, מיר, זה לא מדבר עליי. הדלקתי. טוב. TGP off, למה TGP off? זה מתחמם, זה כמו זה, ביצה, אי אפשר להכין במיקרו. קח זמן. אוקיי, אנחנו ממשיכים לנקודה
1, 2, 3, 4, 5 ואז מגיעים לבסיס של מסוקים. חיובי. לא צריך לטוס. בעיר הבנתי. יש כזה כן. ואם על הקרקע לא? איזה חימוש לקחת? לא לגעת. מה שיש במטוס. לא נוגעים בכלום? אוקיי, בסדר. טוב, אני בינתיים עושה צ'יטינג. כי... לא אכפת לי. מה זה צ'יטינג? אל תגע, אל תגע. מיר, אתה מקפיד ואתה עושה צ'יטינג. איפה זה? איפה הבס... רגע, יש פה עשן. יאללה, אחרי אמרה, וינגס פרס. פיליפ יתפוס אותנו, אמיר, בואו נתחיל לזוז. אוקיי, יש עשן בתוך עיר, ומסביב לעשן יש את כל המסוקים בכביש כזה. תראה, אתה לא תפספס. אפשר לזרוק פצצות לשם, אמיר? רצוי, מה זאת אומרת? אוקיי, מצוין, זה אני אוהב. ברגע ששמדנו אז יהיה הודעה, תהיה הודעה. פיליפ, מוכן? פיליפ מוכן? היינו במטוס, פיליפ תסיע שמאלה. פיליפ תדרים 1-3-3. פיליפ שמעתי אותך, תסיע שמאלה. יובל תסתכל ב... עוד קיבלתי. יובל תסתכל ב-F10, סימנתי איפה המסוקים. אמיר, אני לא מסתכל. הנה פיליפ מגיע, הוא יתפוס אותנו, קדימה. יאללה, אמרה. יבש מלא, אני היבש, ואחר כך הוא יתפוס אותנו. פיליפ, אנחנו זזים. רוג'ר. וזה אותנו בשעה 10 שלך, 11? מות. כמובן תשים נמוך. תוריד ליבש מלא עד שיתפוס אותם. יבש מלא. וינגס פרס. מאסטר המון. מאסטר המון. יאללה, כמורות נחווה על הדרך. אמיר, קבל לכניסה למסוקים, יש שם מלא נונמם גם, אז... באמת? אני לא ראיתי. כן, יש שם נונמם ב-HZ, תסתכל. אוקיי, בוא נראה. בוא נפשיט גבוה ואז נרד למטה. יש לנו שוב פעם קצות. חיובי, תוקפים מסוקים בנוצד 5. רוג'ר, אוקיי. גו בדק, כן? לא, בינתיים נטוס גבוה לחסוך קצת מהירות ודלק. עד ווי פוינט 2, משם נרד למטה. אני רואה שכבר שם יש נונממים. אז לפני 2 נרד למטה. יש לי ספייקינג כבר. אין שום ספייקים. אוקיי, יש מצב יש מטוסי אויב על האף. איפה אתה רואה? גובה 5, גובה 5. אוקיי. מיג 20. כן, אנחנו טוסים גבוה. טוב, קח את האחי ימני, כן, אני רואה. כולם נוטים נורים. אני מתעלם. מיגים, תתעלם? הם עוברים אותם. לא להיכנס לקרבות. פול מצ... פול מצערת. עם דק? עם דק. יש עוד אחד קדימה, אני רואה. זה...
יש לי קשר עין איתם, זה 1, 2, 3. אם אתה יכול לראות... שלושה מטוסים עובדים אותם. אתה יכול לראות טירה, אם לא, פשוט תברח. הם חוזרים אליכם. אוקיי. מאתגר, אולי הוא יפקע בנו יותר. יש לי נעילה על האמצעי. טוב, תתעסק איתם, אנחנו... אני הולך קדימה, אמיר, הולכים קדימה. הולכים קדימה. פוקס שלו, של הפוקס סתם יותר נכון. יאללה, בין פה עם שתיים. איפה שתיים? הם עכשיו במקבץ של שישייה. אה, הנה עוד קבוצה. אוקיי, הם כרגע מאחרינו... הם פלפל עליכם. לא משיגים אותנו, זה בסדר. רוג'ר. אוקיי, אני נמצא דיק אחד, הגעתי. אמיר, נעלתי, אני מסגר. נעלתי אמצעי. שיגר עליי, שיגר עליי. או שלא שיגר, לא יודע. אמיר, פוקס על אחד מהם יורד למטה. פוקס? וזה מיגים, זה מיגים. פלאש אחד. פלאש שתיים, אחד חי. עזוב אותו. עזוב אותו, ממשיכים למטה. אוף, תלפתי קצת. מה, מה קרה? כלום, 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 כלום. בוא, שמאלית, שמאלית, אמיר, שמאלה. שמאלה. מה איתך, אדון פיליפ? אני נעול על אחד מהם. אוקיי, נשאר רק מיג אחד, מיג 29 נדמה לי, או 27. 29. אני נעול עליו, אני נעול עליו. 29. אמיר, שמאלה לבי פוינט, כן? לא, אוקיי, על הקו, כאילו. מה המצב הדלק? לזרוק את הנתיקים? את ה... כן, כן, 8900, צריך לזרוק. רגע, תצא. טוב, אני יורד ממנו כי הוא בורח קדימה, חבל הדלק. אתה בסדר? הוא לא מציק לך? שלילי, לא מציק לי. לא מציק לי, אני בסדר. זרקתי שתי נתיקים. עכשיו אני יותר מהיר, מרוץ 650. אוקיי. דלק 7700. מקווה שנגיע, יספיק לנו. טוב, יובל, אם נגיע, בוא ניקח, אני אקח שמאלי, אתה תיקח ימני. שניים ימני, שמאלי. מה, אתה מציק? הם בשורה, כאילו, מימין לשמאל או שמאל ימין. אז קח שתי ימנים, אני אקח שתי שמאלים. עסוקים, אני מדבר. יש לי מיג 21 מאחורה. תתעלם. אם אתה מרגיש ממש מאוים, כי אנחנו טיפה לפניך. שלישייה מאחורה, מיג 21. תפוס מהירות בינתיים ותברח. הבנתי, זה נקי. אמיר, תן לנו אחד. הם עזבו אותי, הם עזבו אותי. אמיר, תן לנו אחד. זרקתי, 230 כיוון, בוא נראה איפה אתה. אתה מקדימה יותר. אני רואה אותך, סקל שמאלה. סקל שמאלה, לא רואה את הנור. קשר עין, אתה נמוך. אוקיי, אני בא לך. תחתוך ימינה, תחתוך ימינה, כבר פנימה. בואו נכנסים. אוקיי, נו, מחליף לנו צעדים. כמה דקות אני מצטרף אליכם להפצצה. יאללה, נכנסים. תעבור אותי, אמיר, תעבור אותי קדימה, יורד למטה.
בדיוק על נוצדיק, בדיוק על ואדי. אלף מפה, שובה. כן. לא, 300. לא רואה אותך בינתיים, אמיר. שעה ארבע. אני מאיץ, אני מאיץ. המיג 29 משחק, תראו, מש. הוא עובר ממש קרוב אליי, אני לא מתייחס אליו. יש פה 98. צער, אני בצד ימין. שיריים. אוקיי, עוברנו צדיק. עוברנו צדיק. יאללה, שמאל. אני אהיה מימין לכביש. נעשה, משתגל, לא רואה אותך. נשאר מימין לכביש. קשר איתך, אני שמאל מכביש, בוואדי. אוקיי, הכביש עכשיו נהיה ממש ימינה. אני מעל הכביש. מחליש נון צדיק. נהיה לימין. רגע, עכשיו אני פונה. פונה. פונה חזק. Altitude. שירה איתך, בצד ימין שלי. רג'ור, מעיץ טיפה. נמצא דיק 2, נכון חיובי? כן, לאט לאט, איזה ואדי יהיה לך. תלך לפי הנתיב. אמיר, תרד למטה. לא, אתם מרכזים בנמצא דיק 2, נכון? 5, 5. נמצא דיק 5. אה, בחמש? כן. אוקיי. חשבתי שתיים, אני טוב, אני עכשיו מגיע לשתיים. אמיר דק, אמיר. קיבלתי אס שמונה מציק לי. שמתי כבר מצב של קרקע, מוודא מאסטר אמון. אה, עקפת אותי, לא נורא. TGP off. הדלקתי אותו. מה זה TGP off? אין לי TGP. בסדר, לא נורא. איפה נמצאים עוסקים? תן מודיעין קצת? מה אני אמור לראות? יש כזה, בתוך עיר, בקצה של העיר, יש כזה חטא כזה לרחוק מאיתנו. אתה תראה עשן, אבל לעשן אתה תראה. הנה, בדיוק. אוקיי, יש פה סוללה בצד ימין, יש סוללה, שים לב. אוקיי, מסביב לעשן, בתוך העשן. אני עושה פופ-אפ למעלה? כן, קח צד ימין, אני אקח צד שמאל. עושה מבצע פופ-אפ? לא זה איתם מסתכלים עדיין? רק ש-S8 לא יהיה. בתוך העשן. על הכביש. ראי, אני נכנס. פצצה אחת נפלה. אין פגיעה, אפשר לבוא מכיוון מזרח ומערב. נוח. עלי פופ-אפ לא טוב, מתאפס שוב. אוקיי, אני אנסה לבוא להוריד את כולם. טיל עליי. טיל של מה, של 8? לא יודע, או עמיג או 8. אם לא ראיתי פה ב-8. אה, איבדתי קשר עין, איפה זה? שלוש, עכשיו עוברת לצדיק ארבע. עיר לא מזה מצוקים, שיט, איפה הם? עשן, עשן, תחפש עיר עם עשן. אין עשן. יש עשן, יש, אני אזרוק נורים שם. זורק נורים עכשיו מעל העיר. קשר עין. זורק פצצות. לא טוב, לא טוב. עבור לתותחים, אני... קשר עין נכנס. רג'ה. פיליפ נוצדיק 5, זה נמצא בתקיפה. פוט, בדק. בדרך. מגיע ממערב. צרקתי פיקל? אחד נפגע, צריך להיכנס לתותח. יש מיג 29 ב... רג'ה.
תתפס למעלה. אני ממשיך תקיפה. נכנס לפיקים. יוצא. אוקיי. יש עוד 12 עוקים. אוקיי, אני נכנס עכשיו. וואי, כמה שן שמת לי. יש 8 פה. אני עכשיו נכנס, אני מחפש את האשן. אמיר, תצא לי כיפוי אוויר. אוקיי. ראג'ר, ראיתי. יש לי מיג בשש, אני מחפש אותו. הם נמצאים שם בתוך השפה? חיובי. פיקליות. אוקיי, מתחיל לעשות יפים. אמיר, אני בלי פצצות. אביר, אביר. פוקס 3, מיג 29 כנראה. תמשיכו עם תותחים, נשאר לך יובל. דרקתי עליו, תהיה. יריתי עליו. פיליפ, מזרח או... כדאי לבוא ממזרח או מערב? מה זה? לא קיבלתי אותך? עדיף לבוא ממזרח או מערב. עדיף. עוד? מזרח הכי טוב. מהערים. אני עכשיו נכנס. תעשה כיפוי אוויר. רגע, יש לי תוצח שנייה. מצב הדלק, יש דלק שלוש. תראה, לא חוזרים. חש מדרק. אוקיי, שתי המזרחים צריך להשמיד רק. קחתם תותחים? אוקיי, אחד אחרון, אחד אחרון, באמצע. אתה בטוח שם המסוקים? אני לא רואה כלום. אחד אחרון, השני מזרח, חיובי. אמיר, מתי יכול להיכנס עם תותחים? אתה... שאל את פיליפ, אני יצאתי. נשאר לי מלא פצצות, אבל אני לא רואה שום דבר, שום דבר במטרה. תבוא מכיוון מזרח, אתה תראה על הכביש. על הכביש שנמצאים? כן. נכנסתי מתותחים. אוקיי, נכנס, אוקיי. ראיתי אותם, ראיתי אותם. איי. רואה את הסת, תראה איך זה. החביא אותם טוב. אחד באמצע חכה יעמוד, על הכביש. כן. אבל הוא נפגע, הוא פגוע. ראיתי תותח גם הוריד, יאללה קדימה פיליפ. רגע. מי צריכה את הסת, כי זו... נורא. אלה כולם פגועים פה. פיליפ, אני יכול להיכנס? פיליפ, אני נכנס. פיליפ, אני נכנס. רוג'ר, כנס. יש פגיעה, יופי. מישהו ניצח. שלחתי הודעה לדדי. ניצחנו, זהו, אחרון, הורדנו? כן, אני יודע. רוג'ר? כל הכבוד. יופי. סים? טוב, עכשיו... לא יודע מה עושה. אני אעשה תמונה בפרסטים. גמרתי את כל הפצצות? אפשר להטיל? או הטיל, הנה הטיל שם. אני פיליפ. מה עושים? נראה לי זהו. בוא נעבור פיליפ, אנחנו בטים ספיק, נעבור לחדר של ה... לא יודע, דיבריף. אג'קט? קצת מימים מטוסים? הנה, סגרו אותם שרת. זה... יופי. זהו, סגרו, הוציאו אותי החוצה. מצוין.
בוא נ... לא יודע. היי, טוב. אנחנו היינו שלושה, אז יש לנו קצת... אני רוצה קצת... זה. הנחות. הנחות, כן. תשמע, ראיתי שם עוד מפציץ על המסלול. במטרה אחת. עוד מפציץ? ראיתי רק אחד. לא מפציץ, התדלוק. תדלוק או... בדיוק על המסלול. אני ראיתי ש... כן. פיליפ, כל הכבוד לך, פיליפ. הגזקת כל המיגזים. אתה לא יודע איזה קרוב הוא בא לי מעל הראש והתחיל להוציא לי נורים.